מה הפונקציה שבה אתם הכי הרבה משתמשים במכשיר הסלולרי שלכם? בשביל הרבה מאוד אנשים, התשובה כאן היא משחקים. סוני אריקסון לקחה את זה לתשומת ליבה והשיקה לאחרונה את האקספריה פליי, סמארטפון אנדרואיד שהוא גם קונסולת משחקים לכל דבר. הפשרה הראשונה והעיקרית שנעשתה בפליי כדי להפוך אותו למכונת משחקים היא הגודל. מדובר במכשיר בעובי מכובד של 1.6 סנטימטר ושוקל 165 גרם ומרגישים אותו מאוד בכיס. מימין ממוקמים לחצני ה-R וה-L וביניהם כפתורי הווליום. מקשים האלו בולטים החוצה וקצת מפריעים לאחיזה. משמאל נמצאים חיבור אוזניות וחיבור מיני USB. לפני שנגיע לחלק הכיפי באמת, נעבור קודם על התפקוד היומיומי של הפליי. קודם כל, המסך שלו גדול והוא נראה מעולה, חד ואיכותי. התגובה שלו למגע מצוינת ולמעשה היא אחת הטובות שפגשנו. מצד שני, הבהירות המקסימלית לא מספיק גבוהה, וזו בעיה כשמנסים לצפות בו בשמש. מבחינת ביצועים ומהירות, היינו מאוד מרוצים מהמכשיר, הוא רץ בזרזות ולא נתקלנו בהשיות. אגב, גם אם תקנו את המכשיר הזה בחנות פרטית, תשמחו לגלות שהוא תומך בעברית בצורת תקינה, כולל אישור לימין. ועכשיו, לסיבה האמיתית שבגללה התכנסנו כאן, המשחקים. ראשית, הפליי מגיע עם 5 משחקים שמותקנים מראש, ותוכלו להוריד מהמרקט עוד כ100 משחקים נוספים. עם כל הכבוד למסך המגע, הרבה יותר כיף לשחק באמצעות פקדי המשחק בחלק התחתון המשלף. פקדים זהים לאלו שיש ב-PSP, משולש, ריבוע, עיגול ו-X בצד ימין, חצים בצד שמאל, ויש גם משטחי מגע עגולים שמחליפים את הפקדים האנלוגיים. אתם יכולים לראות שהמשחקים רצים חלק עם גרפיקה מעולה, ואם לסכם את חוויית המשחק, זה פשוט כיף טהור ולא רק לגיימרים. סוני אריקסון לא הזניחה את שאר תכונות המולטימדיה במכשיר הזה, ויש כאן מצלמת 5 מגה פיקסל טובה יחסית, נגני מוזיקה ווידאו עם תמיכה סבירה בפורמטים, וכמובן GPS, רק חבל שוויתרו כאן על הרדיו. חיי הסוללה מפתיעים מאוד לטובה, במיוחד ממכשיר כזה. היא נגמרה אצלנו אחרי יום שלם של שימוש רגיל, ובערך 4 שעות וחצי של משחק, או אחרי יום וחצי בלי משחקים, וזה בהחלט מרשים. בשורה התחתונה, Xperia Play הוא פשוט מכשיר כיפי, והיה לנו קשה מאוד להוריד ממנו את הידיים. גם כסמארטפון הוא מתפקד מצוין, ואפילו הסוללה מחזיקה מעל הממוצע. הקאץ' כאן הוא בעובי במשקל, וגם בנוחות האחיזה. גיימרים וחובבי משחקים ייהנו מאוד מהמכשיר הזה, ולא רק כקונסולה ניידת, אלא גם כסמארטפון משובח.